התחתנתם בשעה טובה, מזל טוב. כל אחד מבני הזוג מביאים לנישואין הללו רכוש. אתם רגועים. הבאת דירה לנישואין, אתה בטוח שהדירה הזאת היא שלך. היא רשומה על שמך, הייתה שלך לפני הנישואין. את, גברתי, בת עם דירה שקנו לך הורייך, וגם את רגועה. לפי חוק יחסי ממון בין בני זוג, שזה החוק שקובע את השיתוף בין בני הזוג, נכסים שמי מבני הזוג הביא לפני הנישואין, היו לו לפני הנישואין, שייכים לו ולבן זוגו, אין חלק בנכסים האלה. ובכן, יש לי הפתעה עבורכם. באו בתי המשפט וקבעו במיוחד לגבי דירת מגורים, כך הם מכנים אותה גולת הכותרת של הנישואין, גם אם מי מבני הזוג הביא איתו את הדירה לפני הנישואין, או שהוריו קנו אותה לפני הנישואין, ורשומה על שמו, עדיין אם בני הזוג מתגרשים, היחסים עולים לסרטון, אזי בן זוגו זכאי לקבל חצי מהדירה. בית המשפט המחוזי בירושלים קבע שעצם העובדה שהתחתנת ולא עשית הסכם ממון והכנסת לנישואין את הדירה שהייתה לך לפני הנישואין, בכך באופן אוטומטי עשית את בן זוגך שותף לדירה הזאת, ועם הגירושין הוא ינגוס את מחצית הדירה. זה מפתיע. איש מבני הזוג לא מתכוון לזה, אבל הנושא הזה עבר מטמורפוזה ותהליך מאוד מעניין בשנים האחרונות. בהתחלה באו ואמרו, רק אם מדובר בהרבה מאוד שנים ובן הזוג השני השקיע כספים בנכס, בדירה, אז מגיע לו. לאחר מכן באו ואמרו, גם אם לא השקיע כספים, אבל אם גרו שנים רבות ונולדו להם ילדים בדירה, אז רואים את הדירה כמשותפת. היום יש רוח חדשה בפסיקת בתי המשפט. עצם העובדה שאחד מבני הזוג הביא לנישואין דירה באופן שבני הזוג גרו בדירה, במיוחד אם נולדו להם ילדים בדירה, ואז אם לא נערך הסכם ממון, כך אמר בית המשפט, רואים אותם כמסכימים לשיתוף בדירה, גם אם לא מדובר בהרבה שנים של חיים ביחד. ולאחרונה ניתן פסק דין על ידי בית המשפט לענייני משפחה בירושלים, שחידשו חידוש שגם אם לא גרו בכלל בדירה, אלא זו דירה שאחד מבני הזוג קנה לקראת הנישואין, אף שכל המימון בא ממנו ולמעשה זו דירה שלו, בן זוגו יהיה זכאי לקבל מחצית הדירה. למרות שהם עדיין לא התחתנו. אני ממליץ לא להתייחס לזה כאל מובן מאליו. כולנו מקווים שהנישואין יעלו יפה ותחיו שנים רבות ויוולדו ילדים ולא תתעורר שום מחלוקת בקשר לדירה. אבל אנחנו יודעים שזה לא תמיד כך, ואנחנו יודעים שמדי פעם נישואין נכשלים, ועל כן מומלץ מאוד לפני הנישואין לעשות הסכם ממון, הסכם קצר, שמסדיר את העניין הזה, קובע את הבעלות בדירה, ואז לא אתה אדוני ולא את גברתי תעמדו בפני הפתעה שלפתע תגלו שמגלחים לכם את חצי הדירה שלכם.